פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. לפני כמה חודשים, כשעוד האמנו שמדינת ישראל יכולה להרשות לעצמה לדון בשאלות כמו האם השינויים במעמד בית המשפט זו רפורמה או הפיכה משפטית, הוזמנתי להרצאה בפני משפטנים בנושא המדובר מזווית יהודית. בתחילת ההרצאה הצגתי להם שאלה. אם היו מציעים לאחד מכם, שאלתי אותם, להתמנות כשופט בבית המשפט העליון של מדינת ישראל, האם מישהו מכם היה מסרב? כולם צחקו. להיות שופט עליון זו משאלה כמוסה של כל משפטן, אמר לי הבכיר שבמשתתפים. זה כבוד מאין כמוהו, אז למה לסרב? אז הנה לכם סיפור, אמרתי. לפני כשני עשורים הציע חבר הכנסת שאול יהלום, למי שהיה נשיא בית המשפט העליון באותם ימים, אהרון ברק, להמליץ על עורך הדין יעקב ויינרוט, זיכרונו לברכה, כמועמד לשופט בבית המשפט העליון. הפרופסור ברק לא פסל את ההצעה, אבל טען שהוא צריך לפגוש את ויינרוט כדי להתרשם ממנו לפני שהוא ממליץ עליו בפני חברי הוועדה. במהלך הפגישה ביניהם, כשברק הציג בפני עורך הדין ויינרוט את ההצעה, עורך הדין סירב. אני מכיר היטב את תפקידו של בית משפט העליון, אמר לו ויינרוט, ומאוד הייתי מעוניין, אבל אני לא יכול. מדוע? שאל אותו ברק, הרי היו כבר שופטים דתיים. ויעקב ויינרוט, זיכרונו לברכה, השיב במילים אלו כפי שתיאר זאת השופט בעצמו. כאשר יגיע בפניי, אמר ויינרוט, מקרה שבו תהיה התנגשות בין המשפט האזרחי לבין המשפט הדתי, כשופט אצטרך לתת עדיפות למשפט האזרחי, כמתבקש משופט מקצועי על פי אמות המידה המקובלות, וזאת לא אוכל לעשות. נכון, הוא אמר, שאני נתון בין שני העולמות, אבל אני שייך רק לאחד מהם, לעולם הדתי. לא אוכל, אמר ויינרוט, למלא את התפקיד, ותודה שחשבת עליי. אלא שהשופט ברק לא ירפא. להיות שופט עליון, זו הרי הצעה שרבים וטובים לא העזו לסרב לה, אז שעורך דין חרדי מבני ברק יסרב? גם לאחר הסירוב, סיפר אהרון ברק, לאחר שנים, המשכתי לדון איתו עם המניעה כל כך חריפה ומוחלטת שאין דרך לגשר עליה, והוא בשלו. אינני יכול, כך אמר ויינרוט, וכך הסתיימה הפגישה בין עורך הדין החרדי מבני ברק לנשיא בית המשפט העליון של מדינת ישראל, והיא הותירה את השופט ברק המום. פעם ראשונה שזה קרה לי, ומאז מעולם לא קרה לי, כך סיפר אהרון ברק אחרי פטירתו של יעקב ויינרוט. מעולם לא פגשתי, הוא אמר, באדם שסירב לתפקיד של שופט עליון. זה סיפור יפה, אמר לי אחד המשתתפים, אבל למה באמת הוא סירב? מה הבעיה? ברק הרי צדק לגמרי, הרי כבר היו שופטים דתיים, אז למה אי אפשר גם וגם? למה חרדי לא יכול להיות גם שופט עליון? וחוץ מזה, החרדים הרי טוענים כל הזמן שבית המשפט לא מייצג אותם ושאין נציג חרדי בבית המשפט. אז עד שיש מועמד חרדי ראוי לסרב? אתה צודק, אמרתי לו. עורך הדין ויינרוט, זיכרונו לברכה, היה ללא ספק מועמד ראוי, ועל זה אין ויכוח, לפחות ראוי מהרבה שופטים אחרים, אלא שיש שתי סיבות למה הוא בכל זאת סירב. הסיבה הראשונה, ויינרוט הציג בעצמו בפני השופט ברק. איך יהודי שומר מצוות אמור לנהוג כשהחוק האזרחי שעל פיו מתנהל המשפט הישראלי מתנגש עם חוקי התורה? אם הוא יעדיף את חוקי התורה הוא מועל באמון של אלו שבחרו בו, ואם הוא יעדיף את החוק האזרחי הוא מתכחש לאמונה בדבר אמיתות התורה שעליה החיים שלו מושתתים. אלא שבתשובה שלו לשופט ברק הבליע עורך הדין סיבה נוספת שאותה הוא כנראה בחר לא להדגיש, או בגלל מי שהוא היה, או בגלל שהוא לא רצה להביך את הפרופסור ברק, או בגלל ששתי התשובות נכונות. תגיד, שאלתי אותו, האם זה נכון שכולנו רוצים להצליח בחיים? בהחלט, אמר לי המשפטן שישב מולי. והאם זה יהיה נכון לקבוע שלהצליח זה להגיע ליעדים שהצבנו לעצמנו? בהחלט, הוא אמר. מצוין, אמרתי לו. אז עכשיו שאנחנו יודעים שכולנו רוצים להצליח, ושלהצליח זה להגיע ליעדים שהצבנו לעצמנו, עוד שאלה. מה הם לדעתך, שאלתי אותו, רוב היעדים שאנחנו מציבים לעצמנו בחיים? אותי הרבנים שלי לימדו
שכל היעדים שאנחנו בוחרים נבחרים לאור 3 צרכים אנושיים בלבד, שאותם אנחנו שואפים למלא. אהבת הממון, אהבת הכבוד או אהבת האמת. אלא שבעוד אהבת הממון גורמת לאדם להציב את האושר כיעד, אהבת הכבוד גורמת לו להציב את השררה כיעד, ואהבת האמת גורמת לו להציב את הערכיות ואת הרוחניות כיעד, ושלושתם קיימים בכל אחד ואחד מאיתנו. ומכאן שהצלחה מושלמת נרשמת רק כשאנחנו מצליחים להגיע בו זמנית לשלושת היעדים הללו. ועכשיו עוד שאלה אחת. אם היינו מבקשים מפרופסור ברק להקריב את הערכים שהוא מאמין בהם עבור כסף או כבוד, הוא היה מסכים? בוודאי שלא. פרופסור ברק הוא אדם ערכי. אז למה הוא מופתע כשעורך דין מסביר לו שהוא נאלץ לסרב לבקשה שלו בגלל שהערכים שבהם הוא מאמין סותרים את הכבוד שהוא מציע לו? לי יש רק הסבר אחד לכך, או בגלל שברק לא פגש אנשים שבשביל הערכים שלהם הם מוכנים לוותר על הכבוד שמוציאים להם, וזה הרי לא נכון שהרי פרופסור ברק בעצמו הוא אדם ערכי, וגם הוא היה מוותר על כבוד למען הערכים שלו. לכן יש עוד או אחד, או בגלל שברק לא מכיר את מערכת החוקים שעליה מבוססים החיים של עורך הדין, ורק בגלל זה הוא גם לא מבין למה הם סותרים את הכבוד שהוא מציע לו. זה נשמע הגיוני, אמר לי המשפטן שישב מולי, אבל בדיוק בסוגיה הזאת אנחנו דנים. איזו סתירה יכולה להיווצר בין שופט לחרדי? איפה פה הבעיה? הבעיה היא, אמרתי לו, במבנה הנפש של האדם, בגלל שיעקב ויינרוט, זיכרונו לברכה, חוץ ממשפטן מבריק, היה גם תלמיד חכם, הוא הבין בנפש האדם היטב, בעוד רבים וטובים, למרות שהם חכמים, הבינו בפחות. כולנו יודעים, אמרתי לו, שהרצון האנושי הוא בלתי מוגבל. כולנו יודעים כמה אנחנו רוצים עוד מאותו דבר, למרות שכבר יש לנו ממנו. אלא שחז"ל לימדו אותנו שהרצון האינסופי הזה שקיים בכל אחד מאיתנו, הוא לא שלילי כמו שזה נשמע בתחילה. הוא חיובי, הוא נועד לדחוף אותנו ללא הפסקה לעבר היעד, בגלל שהרצון האינסופי שלנו הוא המנוע שלנו להצלחה. אלא שאם באמת יש בנו רצון אינסופי, חייב להיות בנו גם כוח אינסופי נוסף שיאפשר לנו להתגבר על הרצון האינסופי כדי להכריע את יתר הרצונות האחרים שלנו כשהם מתנגשים עם הרצון שלנו להגיע ליעד שהצבנו לעצמנו. ולכן על פי חז"ל קיימים באדם שני כוחות אינסופיים. הרצון אינסופי וכוח התגברות אינסופי. מה שעושה בכל זאת את ההבדל בין בני אדם היא השאלה מהו היעד שבחרנו לנתב אליו את הרצון האינסופי, ועל אילו רצונות בחרנו להתגבר בעזרת כוח ההתגברות האינסופי. חז"ל מלמדים, הסברתי לו, שהרצון האינסופי של האדם, כשהוא מכוון להשגת יעדים חומריים כמו כסף או כבוד, לא יכול בו זמנית לרצות בלי סוף גם בערכיות רוחנית. זה או. ולכן, כשהרצון האינסופי בוחר ברוחניות כיעד, כוח ההתגברות האינסופי מופנה באופן מיידי לכיבוש שאר התאוות כמו עושר וכבוד. לעומת זאת, כשהרצון האינסופי מבקש לעצמו עושר וכבוד, לכוח ההתגברות האינסופי לא נותר, אלא להשתלט ולכבוש את הרצון לערכיות ורוחניות, כדי שלא יפריעו לרצון האינסופי לחומריות להגיע ליעד שהוא יציב לעצמו. האיש שישב מולי הקשיב, אבל ממש לא הסכים. אז רגע, הוא אמר, אתה רוצה להגיד לי שאי אפשר להיות גם עשיר וגם אדם ערכי? מה, אי אפשר להיות גם רוחני וגם חומרי? מה, תורת ישראל מחנכת אותנו להתנזרות? ממש לא, אמרתי לו. ועוד איך שאפשר גם וגם. רבי יהודה הנשיא, שבזכותו יש לנו היום את המשנה והתלמוד, היה גם עשיר וגם מכובד וגם אדם שלם. בטח שאפשר. השאלה היא, לאן מופנה הרצון? רבי יהודה הנשיא היה עשיר למרות שאת הרצון האינסופי שלו הוא ניתב לרוחניות. הוא לא רצה להיות עשיר ומכובד, הוא זכה להם למרות שהוא לא רצה ולא בגלל שהוא רצה.
הבנת? מי שמבקש רוחניות לא חייב למאוס בחומריות, ממש לא. אבל מי שמבקש רוחניות לא יכול לרצות בו זמנית גם חומריות. מי שמבקש רוחניות מפנה את הרצון האינסופי שלו רק ליעד אחד, לרוחניות. וכל השאר, אם יהיה יהיה, ואם לא לא. אוקיי, הוא אמר, הבנתי, אבל איך זה קשור לסירוב של עורך הדין ויינרוט זיכרונו לברכה להיות שופט עליון? פשוט מאוד אמרתי לו. מה שעורך הדין ויינרוט ניסה להסביר לברק, זה בדיוק את זה. הוא ניסה להסביר לו שמי שהרצון האינסופי שלו מכוון לרוחניות, לא מואס בכבוד או בשררה כשהיא מגיעה אליו בלי שביקש אותם, אבל מי שהרצון האינסופי שלו מופנה לרוחניות לעולם, לא יהיה מוכן לוותר עליה בשביל אושר וכבוד. לכן הוא סירב, בגלל שהוא הכיר בעובדה שאי אפשר שיהיה גם וגם. אפשר שיהיה, אבל אי אפשר לרצות גם וגם. אולי לזה התכוון עורך הדין כשהוא אמר, נכון שאני נתון בין שני העולמות, אבל אני שייך רק לאחד מהם, לעולם הדתי. מאיפה לומדים שזה נכון? מפרשת השבוע. בפרשת תולדות התורה מתארת את החשש של רבקה מהעוברים שהתרוצצו ברחמה עד שהיא הלכה לבית המדרש כדי לבקש הסבר מאת השם, שנאמר, והתרוצצו הבנים בקרבה ותאמר אם כן למה זה אנוכי, ותלך לדרוש את השם. ואז משיב לשם בשמו של הקדוש ברוך הוא, שנאמר, ויאמר השם לה, שני גויים בבטנך ושני לאומים ממעייך ייפרדו, ולאום מלאום יאמץ ורב יעבוד צעיר. ועל זה כתב רש"י, ולאום מלאום יאמץ לא ישבו בגדולה. כשזה קם, זה נופל. וכאן חברים עולות כמה שאלות. חשבתם מה כל כך הטריד את רבקה? מה זה לא טבעי שהוא בר מתרוצץ ברחם של אמא שלו? למה היא מתחרטת על ההיריון שהיא כל כך הרבה זמן חיכתה לו? וחוץ מזה, תגידו אתם איזו נחמה יש בתשובה כמו ולאום מלאום יאמץ. איזו אמא שמחה לשמוע שהבנים שלה ילחמו זה בזה. איזו אמא שמחה לשמוע שרק אחד מהילדים שלה יצליח, ולכן כשאחד יצליח השני ייכשל? והתשובה פשוטה. מה שהפחיד את רבקה, זו לא הייתה העובדה שהעובר שבמעיים שלה מתרוצץ. זה טבעי, מה שהפריע לה זו העובדה שהוא רוצה גם וגם. כמו שכתב רש"י, ויתרוצצו, כשהייתה עוברת על פתחי תורה של שם ועבר, יעקב רץ ומפרקס לצאת. עוברת על פתחי עבודת אלילים, עשיו מפרקס לצאת. זה מה שהפריע לחברים, הגם וגם. זה שהעובר מתרוצץ זה טבעי, זה מעיד על רצון שפועם בו, זה מעיד על חיים, אבל גם עבודה זרה וגם תורה ביחד. הרי אי אפשר שהרצון האינסופי ירצה בו זמנית גם חומריות וגם רוחניות. לכן היא פחדה ולכן היא הלכה לבית המדרש, ולכן התשובה של שם הניחה את דעתה. הוא הסביר לה שבאמת אי אפשר לרצות בו זמנית שני הפכים, אלא שלא מדובר בשני הפכים. יש לה שני עוברים שכל אחד מהם יפנה את הרצון האינסופי שלו לצד אחר. זה לעבודה זרה וזה לתורה, זה לחומריות וזה לרוחניות. לכן היא גם לא הצטערה כששם אמר לה, ולאום מלאום יאמץ. למה? משום שהיה ברור גם לה שאי אפשר ששניהם יצליחו בו זמנית. גם היא הבינה שאם הרצון האינסופי ממוקד ברוחניות, אי אפשר באותו זמן לרצות בלי סוף גם חומריות, ולכן אם יעקב יתגבר, עשיו ייכנע תחתיו, ולהפך. היא נרגעה כי גם היא הבינה שכשהמשפט האזרחי מתנגש במשפט התורה, אי אפשר גם וגם. אז למה אמר לשם ורב יעבוד צעיר? כדי להסביר לה שהקיום של יעקב ועשיו בעולם זה לצד זה יתאפשר כל עוד התאווה לחומריות של עשיו תהיה כפופה לתאווה לרוחניות של יעקב. אבל אם יעקב ירצה גם הוא גם וגם, אם גם הוא ייכנע לעשיו החומרי, שניהם יפסידו. עשיו יפסיד כי לא יהיה מי שיעצור את התאווה האינסופית שלו לחומריות, ויעקב יפסיד בגלל שכשהרצון האינסופי רואה בחומריות יעד, בטלה הרוחניות והולכת לה. אולי בגלל זה סירב עורך הדין ויינרוט זיכרונו לברכה להצעה של השופט ברק. מפרשת השבוע למדנו
שאפילו שופט לא יכול לרצות בו זמנית גם וגם, ולכן כשהרצון האינסופי מופנה לרוחניות, כשמתרחשת סתירה בין המשפט האנושי למשפט התורני, אי אפשר לגשר ביניהם. למה? כי אפשר שיהיה גם וגם, אבל אי אפשר לרצות גם וגם. ועוד נקודה לסיום. מה דעתכם על דת שמבטיחה למאמינים שלה גן עדן תאווני תמורת האמונה שלהם? במקרה כזה, לאן מכוון הרצון האינסופי? לרוחניות או לחומריות? הרי מצד אחד אי אפשר להתעלם מן העובדה שהם כובשים את הרצון החומרי תחת האמונה הרוחנית. אבל מצד שני, הם כובשים אותו רק בגלל הגן עדן התאווני שהובטח להם. אז האם זו רוחניות או חומריות? את התשובה, חברים, המציאות תקבע, והיא מוכיחה שמאמינים כאלה יהיו מסוגלים לבצע את התועבות הגדולות ביותר ואת המעשים האכזריים ביותר. למה? כי התאווה מנחה אותם בעולם הרוחני שלהם, ולכן בגלל שהם אנשי תאווה הם מתמסרים לה, ובגלל שהם עושים את זה עוד בשם האמונה, הם נטולי עכבות מוסריות. שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.